שמי עדנץ' וזה הסיפור שלי. הוא מצחיק כי אני כל כך אחרי. עשיתי הרבה עבודה עצמית, אבל תמיד זה קשה לחזור אחורה. אז גם לי זה איזושהי תרפיה לפני עצמה, שאני מדברת על זה שוב, בטח בנוכחות שלך. חשוב לי לעשות את זה כי צריך לנרמל את זה. אני אתחיל בזה שאותו אדם שתכף אני אדבר עליו, הוא קרוב משפחה של ההורים שלי. ובתור ילדה מתבגרת, שזה היה בערך בגיל 14, מאוד כיבדתי אותו. אנשים מבוגרים, יש להם כבוד מאוד מאוד גדול, וככה אני רואה אותו הרבה אצל ההורים שלי, בא לשתות קפה, ואני זוכרת שבתור ילדה, כל פעם שהייתי הולכת לקנות שוקו ולחמניה, אז היה קורא לי למטה שאני אעזור לו להביא גם שמנת או חלב. אחר כך זה התחיל שהוא היה מבקש ממני שאני אכנס ואני אעזור לו לשים את השמנת והחלב. אז גם כן לא היה לי נראה מוזר, אז הייתי נכנסת והייתי עוזרת לו. אני זוכרת שפשוט נורא מיהרתי, כי גם קמתי באיחור, ואמא שלי מאוד מאוד היה חשוב לה שאנחנו ניקח לבית ספר לחמניות טריות ולא לקנות את זה לפני. יצאתי והוא ממש חיכה לי, פתח את הדלת וחיכה שאני ארד, ולא יודעת למה הייתה לי הרגשה מאוד כבדה באותו יום, גם כי לא התחשק לי לעזור לו כי הייתי בקבוצה, רציתי להגיע לבית ספר בזמן, וגם הוא היה נראה לי מוזר, משהו בתחושה לא היה נראה לי טוב, ואז הוא אמר לי, את יכולה בבקשה להביא לי את הדברים שכל יום את מביאה לי, וגם תזרקי את הזה בגלל הדרך. עשיתי את מה שהוא אמר, כל כזה בלחץ, ואז שחזרתי, אז הוא אומר לי, בואי תעזרי לי לשים את הדברים. אז שוב, זה היה כזה רוטינה כזאת, אז לא כל כך כאילו שמתי לב, לא היה נראה לי שום דבר חשוב. רק רציתי כזה מהר לשים את הדברים על הגז ולעוף לבית ספר. ואז אני זוכרת שפשוט ראיתי משהו מתקרב, דמות מאוד מאוד כבדה. כאילו הרגשתי את זה. זה היה נראה לי מאוד מביך, זה היה נראה לי כאילו משהו לא נוח, כזה בתחושה. אבל שכנעתי את עצמי שאולי סתם אני כאילו, זה לא מבוגר, מה כבר יכול לעשות? זה ממש מחשבות שזה, כאילו לכאורה זה נראה נמשך הרבה, אבל זה כאילו זה הכל כזה מהר, ובו זמנית ניסיתי לשכנע שזה לא פעם ראשונה שהוא מתקרב, אז כאילו למה אני כל כך מרגישה לא בנוח. אבל מאוד התקבצתי, הגוף דיבר, פשוט התעלמתי. היו משתיקים אותי, וזה אני יודעת חד משמעית שאני לא בסדר. שאיך זה יכול להיות שאת באה לבייש אדם מבוגר, והכי קשה היה להמשיך להסתובב עם אותו אדם בתוך הבית. וכל פעם שהייתי רואה אותו, אני זוכרת שהייתי פשוט נכנסת לאמבטיה ושוטפת את עצמי. זה היה מאוד תחושה מאוד לא נעימה, כי אתה לבד בתוך זה. מצד אחד אתה אומר, אולי אני סתם מוזר, מצד שני, את מי אני אשתף? אף אחד לא יאמין לי, כי זה קרה אצלו בבית. יש איזושהי תחושה שאולי יש אשמה, שאולי אנחנו יזמנו את זה, אולי אנחנו בהתנהגות שלנו, משהו באיזושהי תנועה או בחיוך. זה הדברים שמלווים אותי, ליוו אותי. הייתי בטוחה אני לא הייתי בסדר, שאולי חייכתי אליו בצורה מסוימת שפרש שזה לא נכון. האשמה הייתה עליי, פחות עליו. לקחתי אותו בצורה מאוד מעוותת, זו הייתה טעות. אבל מצד שני, הכל לא טובה, כי היום שאני בזכות מה שעברתי, שאני הולכת ללמוד הכשרה של טיפול מיני כדי לעזור לאותן נערות שהן מושלמות, והן יפות, ואין בהן שום דבר פגום. תודה שנתתם את הבמה. כשאני באתי וסיפרתי לאחי, אני כבר הייתי במקום שמאוד הייתי מחושבת, מאוד הייתי אסופה. אחרי שכבר
ירדתי לתוך תעלת הביוף של הנפש שלי, וזה לא היה קל בכלל לשחות לתוך הביוף של עצמך, כי זה מאוד מאוד קשה. כי זה אדם שמאוד מאוד קרוב אליי. וכן, קיוויתי שיבוא ויחבק אותי, קיוויתי שיחבק את אותה נערה בת 14 תוססת, שבשנייה אחת חייה נהרסו. כן היה לי איזושהי ציפייה שיחבק אותה לפחות, אבל כשהוא הגיע בצורה כזו, אז גם הבנתי את המקום שלו, כי אולי זה הכעס של איפה אני הייתי בתור אח בוגר, שלא יכולתי להגן עליה, אולי איך לא שמתי לב להתנהגות כזו או אחרת, אבל אני מחברת אותו, אני מבינה אותו גם, ואני סולחת לו. יש כל מיני דרכים לסגור מעגל עם הפוגעים שלנו, ואם נורא קשה לנו לעמוד מול אותו אדם שאין לנו אפשרות להביע את הכעס, או אפילו לשחרר את זה באיזושהי צורה, אחד הדרכים שבאמת ככה למדתי גם ב-NLP שלמדתי זה שיש אפשרות לעשות את זה כאילו ליצור את הדמות הזאת. אחד הדרכים שהשתמשתי שלי מאוד מאוד עזר זה לכתוב מכתב. כתבתי מכתב ל3 אנשים. הדמות הראשית זה בעצם אותה נערה בת 14 שנפגעה. הדמות השנייה זה אותו פוגע, והדמות השלישית זה לאני החדשה. ההתכתבות הזאת אפשרה לי להיות מהמקום הזה שאת מדברת עליו, של האגרופים, של הצעקות, ובאמת להוציא הכל. רואים, מזהים מישהי במצוקה מאוד, עושה הכל כדי שיראו אותה. זה שלבים שצריך לשים לב. צריך לשאול, הכל בסדר, אפשר לעזור. מספיק לתת איזה משהו, ראיתי אותך, הכל טוב, אני פה בשבילך אם תרצי, אני מבטיחה לכם שאותה נערה תדע לחפש אתכם. מה שלי זה אפשר לי. זה קודם כל שמצאתי מישהי שאני יכולה לסמוך עליה. מישהי שאני בוודאות יודעת שהיא לא תשפוט אותי. דבר שני, לפנות לטיפול מקצועי, שזה מאוד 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 משמעותי ומאוד חשוב. לא לשמור את זה בבטן, לא לתת לזמן שיעשה את שלו, כי הזמן עושה את שלו, אבל הילדה הפגועה נשארת שם. תודה לכם, אתם מדהימות, אתם מהממות. באמת, כל אחת ואחת, ואת במיוחד. תודה לך, שנתת לי לפנות אלייך, ששמחת עליי, אני אוהבת אותך. תודה. בעזרת השם תאפשרו לי, אני אשמח גם לסגור את זה וללכת לקבר שלו. אדון איקס, אני פונה אליך ככה כי מבחינתי אתה קיים בהיסטוריית עבר החיים שלי. לקח לי שנים לפנות אליך בדרך הזאת, למרות שאם היית בחיים אולי הזדמנות זו לא הייתה אופציה עבורי. אז אני רוצה לבקש ממך סליחה. סליחה שהאשמתי אותך, על כך שגזלת ממני את התמימות שלי. סליחה שהאשמתי אותך שהפכת אותי למלוכלכת, שבגללך לא יכולתי לאהוב באמת. סליחה שהאשמתי אותך על העובדה שאני לא שלמה עם עצמי, עם גופי ועם המיניות שלי. אשמה זו גרמה לי להתחמק, לברוח, להתרחק מכל מי שניסה לאהוב אותי באמת, אהבה אמיתית. שאתה אשם ואני לא יכולה לעשות דבר. כשגיליתי שנפטרת, שמחתי מאוד. הרגשתי שנעשה איזשהו צדק. אז יש משהו טוב שקרה. העובדה שהצלחתי לסלוח לך. ולהסכים להיפתח לאהבה אמיתית, טהורה ונקייה. המטרה שלי היא שהסכמתי להיפגע כדי לאהוב שוב. ההסכמה להיפתח ולהאמין במין הגברי, שלא כל הגברים כאלה. אני מבטיחה להיות קשובה לעצמי ולאהוב את עצמי שוב, לא מתוך בושה ולא מתוך לכלוך. אני אוהבת את עצמי, ככה כמו שאני. אני סולחת לך.